אחי, חייאתק תכיר לי מישהי. אתה לא יכול להכיר לי מישהי? באמת יש לי מישהי מהלימודים. נטע. טוב. היא ממש חמודה. אוקיי, ומה אני אגיד? היא הייתה בדרום אמריקה, בדיוק כמוני וכמוך. אז תבוא אליה, תגיד לה, אולה נטע. אולה נטע. אולה נטע, איזה קטע, איך לפתע התאהבתי בך, אעשה אותך מוגזר. התלוננתי ליום שאני לבד בדיכאון, אז הוא ישר אמר לי זה נכון, בתוך שנייה נתן לי פתרון. האם מטורקיה בטח טובה בחניה, רק בחניה, חוטאת בסיגריה בקטנה. האם אמצא את המטמון שם מעבר לקישון? אולה נטע, נטע, איזה קטע, קטע, איך לפתע התאהבתי בך ואת תהיי מוזר, מוזר. ושוב המורגן יום אחד, מיד ידעו שזה רעד, כן זהו קשר מיוחד, זוג משמיים פה נולד, מושלמת בלי פגמים, נטע, עם טלטלים חומים, נטע, דרבקת לפנים. ביחד תשבי אשתי, אולה נטע, נטע, איזה קטע, קטע, איך לפתע התאהבתי בך ואת עכשיו מוזר, מוזר. אז נטע מותק בואי נרקוד, את האחת שלי כן זה לא סוד, איתך אחיה את כל חיי. אז מאמי יאללה קומי בואי הצטרפי אליי.